עבודה, אני הייתי אומר, אם היה לך בעבודה, תעבוד שעות נוספות חודש, ואז תוריד בשעות, ואז יהיה לך טוב. עכשיו, אלה אמרו הפוך. היה לך בעבודה, תעבוד פחות שעות. תעבוד פחות שעות, נהיה לך עוד יותר בעבודה. שכל הפוך, זה כמו עם העז. זה כמו, בקיצור, כשיצאת מהעבודה, אז עכשיו רמת הציפיות שלך עלתה, אז עכשיו עוד יותר היה לך בעבודה. מה אני בא לומר? כשאומרים לך תברח לשם, בעצם גורם לך שיהיה לך עוד יותר, אז תכון שאתה בורח, אתה אומר, איזה כיף, ברחתי, השתחררתי, אבל אז אתה, מה זה מפחד פה? חבל על הזמן. אתה כאילו עשית מדיטציה, היית כל כך רגוע, שעכשיו כל זבוז מלחיץ אותך. נכון, נכון. זה לא מפריע. עכשיו, מה אני מסביר? אני מסביר, אינסטינקטיבית תברח, זאת אומרת, יש אש, תברח, אינסטינקטיבית. אבל תתבונן בדבר, אם תתבונן לתוכו לעומק, אז אתה לא תברח אליו. כי אתה לא תדע שהוא רע. אתה בורח כשאתה אומר, אני יודע שאני לא רוצה את זה וזה רע. אבל אם אתה לא יודע באמת מה אתה רוצה, אז אתה לא מפחד. נכון? לא נכון? מתי אתה מפחד? זאת אומרת, אני לא רוצה. מה זה לא רוצה? אני לא רוצה. כי אני יודע שזה לא טוב. אבל אם אני לא יודע שום דבר, אז איך אני יכול לצאת את זה? יש לי שאלה לגבי את זה, דיברתי כן, עם מישהי... כן, לגבי, רגע, בוא נסגור את עושה החרדות. לא, לגבי החרדה. חרדה. כן, דיברתי עם מישהי שהשפזו אותה בגאה בגלל חרדה. אותי דרך שפני... אגב השפזו בכדור הארץ. השפזו אותה והשפזה ישפ... לא היה עצמה. מקום, תקשיבי, לא היה, לא היה מקום בגאה, בוא איפה נכניס את כולם. אמרו, בוא נפזל אותם, זה בעיר הזאת, זה בעיר הזאת. אוקיי, עכשיו, רגע, רגע, ואז שאלו, החייזרים שמנהלים אותנו, אמרו, רגע, אבל מה הם יעשו כל היום? אז אמרו, ניתן לזה עבודה כזו, מה שאת לא יודעת, שגם החייזרים ששמו אותנו פה, גם הם נמצאים בזה בית משוגעים אחר. זה לופ כזה, עד שאתה בכלום. אוקיי, תמשיכי. אז היא השפזה את עצמה, בגאה. אז זאת אומרת שאם היא לא הייתה מאשפזת את עצמה, אני הייתה יכולה להגיע למקום הזה? אין קשר. אין קשר? איך זה קשור? כי אתה מספר, אתה מדבר על זה שהיא חוותה את כיף חרדה כל כך גדול, זאת אומרת, כל כך רע, שדיברתי איתה, כאילו היא חוותה כל כך רע, שבעצם פשוט חוותה את הדבר הזה, אז איך זה לא הקפיץ אותה החוצה? כבר לא רצתה כלום. תקשיבי, אם אני אומר משהו, נוסחה, ואת אומרת, הנה, אתה רואה, זה וזה, זה לא עבד לו. עכשיו, מה זה אומר? אני חושב שהנוסחה שלי לא נכונה, או שהוא, לא, או שהוא לא הלך לפי הנוסחה. אז או שמה שאמרתי לא נכון, או שהיא אמרה לך משהו לא נכון. היא לא חוותה את זה, את זה היא חוותה. אם הייתה כל כך מפחדת, היא לא הייתה מוצאת את הטלפון להתקשר. עכשיו, פרד כל כך, מה אתה מולך לבית משוגעים? אולי שם עוד יותר גרוע. לא, אבל שם אני אהיה רגוע. אז אתה לא מפחד. אתה חושב ששם אני לא מפחדה לסוף. לא, לא, משהו אחר בכלל. מה עם הפחד? כן, נביא למה אני חושב. אה? שהרפחד מייצר בעצם את ההבנה שהפחד שלך, הרי בסופו של דבר אתה מדבר על להיות אלוהים. נכון? אני מעדיף לא לדבר. כן, נגיד שכן, אוקיי. אתה אומר שבסופו של דבר אתה מדבר, לא? אולי. אולי שמשלטת עכשיו? מה זה משנה לך? תראה, מה אכפת לך מה אמרתי? תשאלי מה שאת רוצה. אני שואלת, אם אנחנו אלוהים, אני לא אלוהים דרך אגב. אני לא אלוהים. אני לא אלוהים. אם את רוצה להיות אלוהים, מקובל עליי, אני לא אלוהים. אני לא רוצה להיות אלוהים. עזבי אותי, לא אלוהים. אתה אומר, מי יותר אלוהים? את. לא, עזבי אותי. אני לא רוצה להיות אלוהים בכלל. אין לי שום קשר לנושא. אני לא יודע מה אני רוצה בכלל. אני אמרתי לך, אם את רוצה, את רוצה משהו, אולי תהיה אלוהים. אז יפתור לך את הבעיות. אבל אני לא רוצה שום דבר, אני לא רוצה להיות אלוהים, ולא אכפת לי מה זה אלוהים, לא, כאילו, אפילו לא יודע מי אני, כאילו, אפילו לא יודע שאני רוצה משהו, אני לא יודע שום דבר. אין לך שום רוצה. גם את זה אני לא בטוח. בסדר, אז אנחנו מדברים עכשיו. אבל תשאלי מה השאלה. כן, פחד מהפחד. אוקיי. אני אומרת ש... אוקיי, תוקיי, עזוב את מה שאתה אומר, אני תוקיי, יפה. אני יודעת שאני בורדת המציאות הסביבי. יש, הכל עולם, הכל. אני מרגישה? כן. יש? היו לי כל מיני סימנים כאלה, אני אגיד שאני כל מיני מרגישה ככה, אבל לפעמים ככה. עכשיו, אני יודעת שאם אני מפחדת, וגם זה דרך אגב הוכח לי,
גם את זה אני בורד. שאלתי את עצמי אם... שדווקא מהפחד משכתי אליי את הדבר הזה. אוקיי. את הסכנה הזאת. פחדתי מזה, ואז זה קרה לי. ואז הבנתי בעצם ש... כמו שאם אני, אתה יודע, חוק השתלבות הצורה, נגיד אם אני רוצה... להיות משהו. כן, אז אני קודם כל נהיית, ואז זה מה שאני מגלה מחוץ עלי גם. אז הבנתי שגם הפחד שלי בעצם מביא סכנה מאוד גדולה. אז זה הכניס אותי לתוך מקום של פחד. שאני מפחדת לפחד. ההבנה שאני צריכה להתגבר על הפחד. אז בוא נסביר את השאלה. אוקיי. לא, אני אסביר. אסביר את השאלה את השאלה. אז היא אומרת כזה דבר. היא חוותה, הבינה, שכשהיא מפחדת, הרבה פעמים זה גורם לכך שבגלל שפחדת זה בא. זה הכניס אותך עכשיו ללחץ, לא לפחד, אני מפחדת לפחד. זאת אומרת, אם אני מפחד, אולי זה יקרה לי בגלל שאני מפחדת, עכשיו המצב עוד יותר חמור. כי פעם רק פחדתי, עכשיו אני גם מפחדת לפחד. נכון? זה מה שאמרת, נכון? זה מה שאמרת. אבל זה, הפחד לפחד זה גם סיפור פחד. רק רגע, שנייה, זה מה שאמרת. את כאילו עכשיו פעם רק פחדת מדברים וזהו. או שאני מפחדת, או שאני לא מפחדת. היום, אם אני מפחדת ממשהו, אני לא רק מפחדת ממשהו, אני גם מפחדת מזה שעכשיו זה הולך לקרות לי כי אני מפחדת מזה. כן, זה מה שאמרת. פעם פחדתי שיפטרו אותי. היום אני מפחדת מזה שאני מפחדת שיפטרו אותי, ואני מפחדת מזה, כי אני לא מפטר אותך עוד יותר. נכון? נכון. זה מה שאת אומרת, נכון? ואיך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? אני אסביר, איך יוצאים? את רוצה לדעת איך יוצאים מזה? אני מסביר לך. ומה את רוצה? את רוצה לדעת מה את רוצה? את רוצה לדעת לשמוע מה אני חושב על זה, לא? לא, האמת שזאת הייתה השאלה. אז מה השאלה? טוב, אני רק אתן את התשובה, בסדר? מה אכפת לי? התשובה היא כזאת. אתה צריך ללכת ראש בראש. משהו מפחיד אותך? אתה צריך לעשות הפוך. נגיד משהו מפחיד אותך. כשמשהו מפחיד אותך, זאת אומרת שיש לך אמונה שזה רע. אם פעם פחדת שיפטרו אותך, אמרת שיהיה רע. עכשיו, אתה מפחד עוד יותר, אם אני מפחד, כנראה שבטוח יפטרו אותי. אני צריך לשאול, אז מה הם יפטרו אותי? נכון, ובטוח אני מפחד, ולכן כנראה שיפטרו אותי, למרות שאני לא חושב שהפחד מגדיל. אני נניח שהוא מגדיל, כי אם אתה מפחד, אז אתה מתחיל לראות, ואז אתה נופל. לפעמים, נגיד שאתה מפחד ליפול, אז אתה מקבל שכרות, ואז אתה נופל. אז בוא נניח שבאמת הפחד מגדיל, אתה רוצה להתמודד עם זה, תכיל גם את זה שתיפול. אין אופציה נוספת. האופציה היחידה, צריך להגיד לא משנה מה יהיה, זה שווה בעיניי. יפטרו אותי, לא יפטרו אותי, אני אפחד, לא אפחד, כן אפחד, ירצה לה, זה לא משנה. ואיך תגיד את זה? אז זאת השאלה, ואיך אני יכול להגיד שזה לא משנה שיפטרו אותי? נכון? זאת השאלה. הכי בסיסית, אבל איך אני יכול להגיד שזה הכל אחד? תשובה, אל תגיד שזה אחד. זה פשוט אל תגיד. אז מה אני כן אגיד? כל פעם שקופץ אותך מחשבה זה רע, תגיד מי אמר שזה רע? מי אמר שזה רע? מעצמו זה יבוא לך שזה אחד. אם אתה תנסה להגיד, זה אחד, זה לא משנה לי, זה טוב, זה מושלם, לא יעבוד אותך. אתה מנסה עוד פעם לאחז, עוד פעם לאחז. אתה תגיד שזה טוב, יבוא לך מחשבה, אומר אותך זה רע. אתה תגיד זה מושלם, שם אומר לך לא מושלם. אתה מנסה לאחז, יצאו אותך. אתה מנסה להחזיק, ידחפו אותך. אל תגיד שום דבר. אתה תשאל, האם זה רע? כן, מה זאת אומרת? זה רע, ברור. למה זה רע? מה זאת אומרת למה זה רע? זה רע, מה את לא יודעת שזה רע? לא, אני לא יודעת שזה רע, למה זה רע? ככה ראש מכיר, ואז פתאום מעצמו אתה תרגיש שזה אחד. זה לא שאני מנסה להרגיש שזה אחד, זה מעצמו מגיע. אתה מתפקידך לא להאמין. אתה מאמין שזה רע? תסבול. עכשיו מישהו מפחיד אותך. מאמינה לו? תסבלי. ככה זה עובד, כי אמנת לו. לא, את לא מאמינה לך, למה אתה רע? לא מפחדת. לא, לא רוצה. מה זאת אומרת? עכשיו, לפעמים אתה מפחד להטיל ספק בפחד. אתה כאילו מפחד לשאול למה זה רע. לא יודעים מה מפריד לך, מה זאת אומרת? אני עומדת להתחרפן. גם על זה לשאול, ולמה זה רע? כאילו, כי הפחד, איך הוא משמר את עצמו? שהוא אומר לך, תאמין לי שזה רע. תאמין לי, אתה לא רוצה להתעסק עם זה. אתה מכין פה ספק בשאלות.
אומר לך, תאמין לי, זה לא כדאי לך לבדוק. זה המקום הזה, אל תשאל. יש דברים כדאי לא לדעת. אתה אומר, לא, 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 לא מקובל עלי, למה? מה הסיבה? לך, רבה, בואי, אתה תשאל, אתה תדע מה יקרה לך. אתה אומר, כן, מה יקרה לי? מה יקרה? מה יקרה? מה תעשה? אומר לך, אם תעשה, אני אעשה לך ככה וככה, ואז מה? מה הבעיה? מחמת. ואז הוא אומר לך, רגע, ואז המחשב אותך, מה, אתה לא יודע שאתה לא רוצה את זה? לא, אני לא יודע, למה? למה הבעיה? ספר לי למה. תגיד לי, מה, השתגעת? כן, השתגעת. אולי אתה השתגעת? מי החליט? למה אתה השתגעת? אולי אתה השתגעת, למה שאני אמין לך? ואז אתה בססת, לא, אין לך שום בעיה. אבל זה עד הסוף, ולכת. על מנת שתוכל לשאול את הפחד שלא תקיים, אתה צריך להתגבר עליו. לא, אתה לא מתגבר עליו. כי הפחד גורם לך לתקופה. ברגע שאתה מסוגל לשאול את השאלה הזאת, אתה לא צריך לדבר. לא, אני לא מסכים איתך. אבל כשאתה שואל את השאלה הזאת, זה אומר שעכשיו אתה מפחד יותר. אתה מוכן להסתכל. לא, זה נכון, זה נכון. הרי תגובה... לא, לא, זה אומר שאתה מפחד, אבל אתה לא בורח מזה. אתה לא בורח, ואתה גם לא נלחם בזה, אתה מוכן... לא, אתה נלחם בזה אולי, חלקי. כן, אתה לא נלחם בזה, אוקיי, לא נלחם בזה. אתה לגמרי מוכן להסתכל על זה ולהטיל בזה ספק. זאת אומרת שאתה לא מגיע לזה. אז בזה כבר בעצם השאלה, אם אתה יכול באמת להסתכל על זה ולהגיד, אוקיי, מה בעצם, מה זה הדבר הזה? אתה שואל את השאלה הזאת, אז אתה מפרק את זה לגמרי, אין כבר פחד. אם היית מסוגל להיות עם ראש פתוח ברגע שאתה עומד מול איזה משהו שמורד לך חרדה ופחד מאוד מאוד גדול ומסוגל לשאול את זה, זה לא קיים, הפחד לא קיים. ואיך אתה מביא את עצמך לזה? על ידי שביום-יום אתה נצמד לאמת. אם אתה ביום-יום שואל את השאלות הנכונות, אז גם כשאתה מפחד, אז קופצת לך השאלה. אבל אם ביום-יום אתה, כל מה שנראה לך שאתה חושב, נראה לך שאתה צודק, ואתה לא בודק אם אתה צודק או טועה, אז גם כשאתה מפחד, אתה אומר, בוא נבדוק אם אני צודק או טועה, מאיפה, מי זה תבדוק? אתה צודק, ברור, כי זה מה שאתה חושב. אם ביום-יום, נגיד, את הולכת, את רואה מישהו אומר משהו, אלה טיפשים, רגע, למה? אולי אני טיפשה? אולי? אם את בודקת דבר-דבר, אז גם כשמשהו מפחיד אותך, אז אינסטינקטיבית קופצת השאלה. אבל אם ביום-יום, כשקופצות לך מחשבות, מה, אני טועה? אין מצב. מה זאת אומרת? ככה אני חושבת. מה אתה תגיד לי שאני טועה? מי אתה עושה לי שאני טועה? אוקיי, לא אגיד לך שאת טועה, אבל מה שאת פחדי, זה אני מפחדת, מפחדת, אני אגיד לך, אולי את טועה. מה זאת אומרת אני טועה? אני מפחדת. אני מפחדת, אז תסבילי. אני רוצה להגיד את משהו קטן. כן. כשבן אדם מפחד, אם הוא מפחד בצורה מוחלטת, אז אין לך שאלה. אבל תמיד יש פחד, תמיד יש עוד... למה אין שאלה? בוא נראה, למה אין שאלה? אם הוא מפחד בצורה מוחלטת, פירושו... שכל כולו בפחד, הוא... לא, אז מה הבעיה? לא, אז למה אין שאלה? אז הוא מפחד עוד יותר. לא, כל כולו בפחד בצורה מוחלטת. ואז? אז הפחד, כאילו, זהו, אתה אחד עם הפחד, אתה רק פחד.